אלה, איך היא שרה? איך דוריס שרה? זאת אמא שלי. תראי, אלה. מכים בנים, בום בום, נקים. מכים? אז שיר אלים קצת. יניב אמר. מכים, לא יודעת, לא משנה. מכים בנים, בום בום, מכים בנות, בום בום, מכים כולם. אוקיי, זה יציאה. בהפסקות. נרים ידיים, נרים רגליים, ונשיר שיר נחמד. אוקיי, לילי, יש תיעוד לזה. לא, אבל אלה, היא עושה ככה. משתפת פעולה אלה? בדרך כלל. למה? לא למצלמות, היא יותר אוהבת לעשות את זה. נעים, נעים. נעים. לא, מה יהיה עם הלשון?